אנחנו נשארים בארגנטינה, כי בינתיים הקהילה היהודית בארגנטינה ובית חב"ד החליטו לדאוג לחברי משלחת המונדיאליטו ולשלוח אליהם מאות קילוגרמים של בשר ארגנטינאי לכל נקודה שבה הם נמצאים. הרב בועז קליין, שליח חב"ד בברילוצ'ה, שלום לך. שלום, שלום, מה שלומך? אני בסדר גמור. אתם ממש כארגנטינאים מקצוענים מחליטים מה? לפנק את חברי הנבחרת? כן, כל חברי הנבחרת קיבלו פילוק בצורה של גשמיות ובצורה של רוחניות. בוא תסביר לנו, כן. הבשר הקשה, הבשר הארגנטינאי, כמובן זה משובח. הוא משובח בגשמיות כי הוא משובח, והוא משובח ברוחניות כי הוא כשר. אבל מעבר לזה גם דאגנו להביא לכל אחד ואחד ספר תהילים מיוחד עם הקדשה מהשליח הראשי של ארגנטינה, הרב צבי גורמולט, שכתב להם גם סיפור מאוד יפה מהרבי על איך שעם אמונה ועם שמחה אנחנו יכולים להתגבר בצורה הרבה יותר אדירה, אפילו על פערים באיכות, אם קיימים. אני לא שאני אומר שיש איזשהם פערים באיכות, אבל אנחנו ממש שמחים. המצערת הזאת היא כבר מלומדת בקידוש השם. מה זה אומר בשר כשר? מה, שלחת להם שיעשו מנגל או שזה כבר מוכן? לא, אנחנו מביאים את זה, יש לנו נבחרת שף, אבל הנבחרת אוכלת אוכל כשר. אוקיי, את הפרודוקטים הכשרים, הבשר, לנקודות, מדינת ארגנטינה זו מדינה ענקית. אז היה צריכים לשנה את זה, מרחקים וטיסות ונסיעות, ולכל נקודה שהיה צריך להגיע, אנחנו שם בשבילם. נבחרת זאת היא מלומדת בקידוש השם. עצם זה שהם עלו למונדיאל, הם גרמו לזה שבאינדונזיה לא יהיה מונדיאל, וכל הארגנטינאים כרגע אוהדים את ישראל, בזכותם הגיע המונדיאל לארגנטינה, ואנחנו מקווים שימשיכו ככה עם הקידוש השם נגד ברזיל, בטח כל הארגנטינאים יהיו לאדם. טוב, אני מניחה שראית את הסרטונים ששידרנו כאן קודם עם כמה טוב השם, עם קריאות השמחה. מאמן. איזו אחווה ישראלית ויהודית, הרב בועז קליין, שליח חב"ד בברילוצ'ה, ארגנטינה, תודה רבה לך. כל טוב, בהצלחה. בהצלחה.